ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו. אני אלון מביו-הילינג. אתם חלקכם מכירים אותי כבר ב4-5 שנים האחרונות. ביו-הילינג בעצם מייבאת ומשווקת מוצרים וטכנולוגיות שמקדמים מרפא של הגוף באמצעות היכולות העצמיות של הגוף עצמו, ואנחנו תמיד שמחים להביא עוד טכנולוגיות ומרצים ומפתחים כמו יגאל שממציאים טכנולוגיות שלא הכרנו ולחשוף אותם בעצם לכולם, לכל הקהל. ויגאל עכשיו קצת משפריץ על עצמו ספרי, שיהיה לו אנרגיה לזום. אז השיחה היום היא בעצם תהיה על מוצר שנקרא אביטה X5, שהם מים מולקולריים בטכנולוגיה של 5D, לגמרי עידן חדש. ואיתנו נמצא יגאל זמיר, שהוא ממציא ההומאופתיה הקוונטית. אני אשאיר לו את הבמה להסביר מה זה בדיוק, והוא יספר לנו קצת על המים, ואנחנו נשאל אותו את השאלות שהעברתם לנו במהלך הימים האחרונים. ויגאל, הבמה שלך, כיף שהצטרפת אלינו. כן, שלום שלום, תודה לכולם, תודה אלון ותודה לכולם מי שהצטרף. אה, אני יגאל, כן? לפי המבטא שלי אתם מבינים מאיפה באתי. לפני 4 שנים מברית המועצות, כן? מברית המועצות באתי, כי אז הייתה ברית המועצות. פיתחתי את הזה, כן, אני התחלתי להתעסק בהומאופתיה קוונטית לפני המון שנים. אה, אבל אנחנו היום מדברים על המים, אני לא רוצה כל כך תיתן איזה להרחיב מילה בזה. ככה באופן כללי, כי זה בסוף מתקשר. כן, כי כולם יודעים מה זה הומאופתיה, כולם יודעים מה זה הומאופתיה, אז אני פשוט פיתחתי טכנולוגיה שאפשר לקחת מים או אלכוהול או כל דבר אחר ולהקליט עליו כל מידע של איזשהו צמח, של כל צמח שקיים בעולם, זה הכל, וואו. ממש להקליט וזהו, וזה עובד. זה עובד מאוד יפה, במקום להשתמש בכל מיני צמחים, כל מיני זה שהיום אני לא כל כך מאמין לצמחים שהם גדלו במקומות טובים ונקיים וזה וזה, כי רוב החומר לרפואה טבעית הוא מגיע או מסין או מהודו או נכון. מבנגלדש, 3 מדינות הכי מזוהמות בעולם. אז אמרתי, לא נשתמש בזה, בואו נעשה משהו, וכן, הצלחתי, עשיתי, ופיתחנו איזשהו לייזר וירטואלי להעברת מידע. אז בעזרת לייזר יש אפשרות להקליט על כל דבר מה שרוצים. ואם להקליט על המים אינפורמציה, נגיד, של לא יודע מה, של מישמיש, כן? של גרעין של מישמיש, אז יש שם את האינפורמציה, וברגע שבן אדם ישתה, הוא יקבל אותו דבר כמו שהוא שותה איזשהו תמצית של מישמיש. אתה אומר להקליט, אתה מתכוון בעצם להטביע על המוצר עצמו, להטמיע בו את התכנות שאתה פיתחת, באמצעות התוכנה שלך שפיתחת. כן, כן. כן, באמצעות לייזר כזה וירטואלי, זה סרטון כזה, סרטון מולטיפליקציה כזו, כן, הוא עובד. איך הוא עובד? זה קשה, כאילו לא קשה, קל לי להסביר, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל זה עובד, כן, אני יכול בוא להוכיח את נגיד זה. לטובת הצופים שלנו, אני אנסה טיפה להסביר את זה. אז אנשים בטח מכירים את העבודות של, או בכלל את מה שנקרא ניסוי המים, שאנחנו בעצם לוקחים 3 כוסות של אורז, על כוס אחת אנחנו רושמים מילים חיוביות, על כוס שנייה מילים שליליות, וכוס אחת לבקרה, ואנחנו בעצם רואים אחרי מספר ימים, או בוא נגיד שבועיים, משהו כזה, שהאורז שכתבו עליו במילים שליליות, הוא מתחיל להרכיב, ואורז שכתבנו עליו מילים חיוביות נשאר כמו שהוא. ו... ובעצם אנחנו יכולים לראות שההטבעה של התדר של המילים משפיעה על המים. אז אצלך אנחנו עושים את זה
ופורמט שהוא קצת יותר מורכב כמובן. זה קצת הרבה יותר מורכב, כן, קצת הרבה יותר מורכב, זה הניסוי הזה שאתה עשית, לא תמיד הוא מצליח, זה צריך להיות בן אדם מיוחד, עם כוונות מיוחדות, עם זה וזה, אבל זה כן מצליח, זה כן כן, מצליח, אז זה טיפה רק להסביר את ה... כן, כן, כן. אז כן, עושים משהו, אותו דבר, רק הרבה יותר חזק. הרבה יותר חזק, הרבה יותר איכותי, ובסופו של דבר אני יצאתי מזה, למה? כי יש יותר מדי מוצרים, יותר נכון, מדי מוצרים, וגם אתה מתחיל להתבלבל, גם אנשים, וגם כמה טיפות לקח, כמה זה, כמה זה, זה מאוד מבלבל, כן? או שזה צריך להחזיק בית מרקחת עם כמה אנשים שמסבירים לכל אחד, זאת אומרת, להתחיל לעשות תרופות כמו שעשו תרופות פעם, לפני שמשפחת רוטשילד נכנסו למערכת, כן, של בתי מרקחת, כאילו לעשות תרופה לכל בן אדם, כן? כן. אני אין לזה יכולות, כן? אין לזה יכולות, אז חזרתי למים, חזרתי לעבודה של המים, כי עם מים אני עובד המון זמן, המון מהמם. זמן, יותר מ-25 שנה אפילו, והחלטתי לעשות מים, אני אגיד ממה התחלתי, כן? ממה התחלתי? התחלתי שהתחלתי לחקור על ה-DDW, Deuterium Depleted Water, מים בלי דייטריום, שהם פשוט עושים פלאים, זה מים קלים, מה שנקרא, מים קלים, ואם בן אדם שותה את זה, אז מים האלה נכנסים בכל מקום בגוף, וזה עושה באמת פלאים, כי בארצות הברית נגיד, זה מים האלה רשומים כנגד סרטן כבר רשמי ב-FDA, כן? יש להם אישור כזה. כן? בעיה שלייצר מים כאלו, זה לא משהו יותר מדי טכנולוגי, כמעט כל אחד יכול לעשות את זה, אם יש לו ידיים, כן, שגדלות מהמקום הנכון, אבל בעיה בחשמל, בעיה באנרגיה, כי לכל ליטר מים DDW זה צריך מינימום 15 קילוואט חשמל, וצריך, אם עשית ליטר אז אתה צריך לשתות ליטר, זה לא, אי אפשר לדלל את זה. כן. ואז התחלתי לפתח מכשיר, יש לי שותפה שכרגע היא גרה בהונגריה, התחלנו לעשות ביחד, ובסופו של דבר עשיתי משהו, כי אני עוד פעם, אני אומר שניסיתי לעשות מכשיר שמפרק שמוצא את הדייטריום מהמים, ובסופו של דבר קיבלנו מים בצורה כזו, שאפילו אם יש שם יותר דייטריום ממה שצריך לגוף, כן? לא צריך להוציא אותו. כי אנחנו הצלחנו לפרק את הקלאסטרים של המים. המולקולות תמיד נמצאות בהרכבים, מה שזה נקרא. קבוצות של מולקולות, כן. קבוצות, כן, קבוצות גושים כאלו, כמו קלאסטרים. ואם יש שם עוד איזוטופ של דייטריום, איזוטופ של מימן, דייטריום קוראים לו, כן? מהמם. אז הוא פשוט מחזיק חזק מאוד את הקשרים של המולקולות. ואם אתה שותה מים, גם ככה מים היום הם מזוהמים, לא מהמם. מהכימיה אפילו, כן? מהאינפורמציה השלילית משדות אלקטרומגנטיות, שהם פוגעים במים הרבה יותר גרוע מכימיה, כי כימיה אפשר לסנן איכשהו, לנקות, כן? הדבר הזה אי אפשר להוציא, אי אפשר להוציא מהמים. ואז אנחנו התחלנו להתעסק עם המכשיר הזה, ובסופו של דבר, בעזרת את התוכנה שעשיתי להומאופתיה קוונטית, אנחנו הצלחנו לפרק את ההרכבים של המולקולות במים, לפי מה שזה עושה, לפי מה שאני רואה מה שזה עושה, כן? אז הרכיבים המולקולריים הם מורכבים מ-2, 3, 4, 5, עד 6, 7 מולקולות, עד 6 מולקולות. כשהבנתי את זה, אז זה בקיצור באמת, נגיד, כן. אמרתי וואו, כי זה לא יאומן פשוט. זה פשוט לא יאומן, כי היום כל האנשים,
מיד מתחילים איתי ממחלות קשות, כן? סרטן, פסוריאזיס, כל מיני דברים האלו, כן? אני לא רוצה להיכנס בתוך זה, אבל אני אומר, כל המדענים בעולם, 20 כבר, 30, 40, 50 שנה, מחפשים משהו, איזושהי אפשרות להכניס חמצן בתוך תא סרטני. זה הכל. ננו נכון. רובוט, משהו, כן, להכניס. ואז זהו, תא סרטני הוא לא חי, הוא מתחיל להתייבש. ולא מצליחים, כל מיני תרופות, כל מיני זה, כל מיני זה. כשקיבלתי את המים, אני הבנתי, אתה שותה את זה, הגושים המים הקטנטנים האלה, הם עוברים את הממברנה, אפילו של תא סרטני, ממש קל. זהו. מה אז יקרה הלאה כבר תחשבו לבד, כי אסור לי להגיד את זה, כן? אסור לי להגיד שזה מרפא או משהו כן, כזה, אבל זה תהליך טבעי. כמו DDW, כן? כמו DDW, כן? שיש שם קשרים ממש חלשים, אז הם נכנסים לשם ומרדימים את התאים האלו. המים שלנו נכנסים שם ומייבשים אותם. מייבשים, וואו, מורידים אותם. ממש מדהים. בתיאוריה, כמובן הכל תיאורטית, כל המידע שיש כאן הוא לא מידע רפואי, אנחנו לא לא, לא, זה מטפלים, לא לא מידע מתמחים רפואי. לטפל, וכל מה שנאמר כאן זה לידע כללי, בסדר? זה זה, חשוב. כן, כן, זה לידע כללי, כן, זה כמו בזה, כן, זה הסברים, ואם מישהו רוצה לדעת על זה יותר, הוא יכול להיכנס לספרות מקצועי רפואי, כן. לשלם קצת כסף, להוריד מאמרים ולקרוא על זה, כן, אין שום בעיה, זה לא סוד, זה לא שום דבר. אז זה, רק אני רוצה טיפה לעשות איזשהו סדר. אז דיברנו באמת על מים שיש בהם דוטריום נמוך, זאת אומרת שהם לא מכינים הרבה דוטריום, וזה בעצם הבסיס לכך שהמבנה המולקולרי של המים הוא בעצם בקבוצות או בקלאסטרים שהם קטנים, שמאפשרים לחדור לתאים. והשיטה לייצר מים כאלה שהם דלי דוטוריום היא מאוד, היא עולה המון כסף וצריך להשקיע בה המון אנרגיה, ואתה למעשה פיתחת איזו שיטה אחרת שמאפשרת באמצעות אנרגיה נמוכה לייצר מים בעלי קבוצות מולקולות קטנות. תקן אותי כמובן אם אני טועה, פשוט ננסה להסביר קצת יותר. ומים בעלי מולקולות קטנות זה בעצם המים שהכי קרובים למים הקדומים או למים הבראשיתיים, זאת אומרת המים שנבראו בבריאת העולם, שהייחוד שלהם היה שהמולקולות היו קטנות מאוד. ולמעשה עשית פה איזשהו דבר שהוא גדול, בהשקעה שהיא אנרגטית נמוכה יחסית, הצלחת לפתח את הבסיס למים, למוצר הוויטה X5, אבל זה לא הסוף. זאת אומרת, על הבסיס הזה אתה הטמעת עוד שכבה, שבוא תספר לנו קצת על עזוב כרגע את הלייזר, אבל מה בעצם הפקודות, מה בעצם הטמעת במים עצמם, שבעצם מקדמים מרפא, כי אנחנו הבנו, אוקיי, אז יש לנו מים, המולקולות קטנות, אנחנו חודרים לממברנה של התא בקלות, אנחנו מחדירים יותר חמצן לתאים, ואנחנו מביאים עוד איזשהו ערך מעבר לזה. תראה, מעבר לזה, הקלאסטרים הקטנים האלה של המים, כן? היא בזמן הצירקולציה, אני עושה רק צירקולציה, אני לא מכניס שם חשמל, לא שום דבר, כן? אין שם שום דבר בתוך המים, לא מכניס, לא אלקטרודים, לא שום דבר, כן? אני עושה צירקולציה בזמן מסוים, בלחץ מסוים, בטמפרטורה מסוימת, על ידי המכשיר שלי שמעביר את המידע, וזהו. וכשאתה מדבר על המידע, אז בוא נדבר קצת באמת על המידע, כי באמת המים עצמם, הם מים שהם עוברים, אמרנו, אוסמוזה הפוכה, פשוט מתארים אותם מהלכלוך, מהמזהמים, מביאים כן, אותם רק ברמת מהלכלוך. די גבוהה, כן? ואז אחר כך אתה בעצם באמצעות טמפרטורות, לחץ, סחרור, אתה מכניס לשם עוד איזושהי חיות למים עצמם, חשמל, ובאמצעות, כן, חשמל, אני מכניס חשמל. חשמל. אגב, זהו. אני עשיתי איזו בדיקה ראשונית אצלי, סתם בדקתי עם מד מתח, מים של מי עדן ואת המים שלך באיזה כלי קטן, וראיתי שוני באמת במטען החשמלי, שזה מדהים לראות את זה.
נגיד במים של מי עדן היה, אם אני לא טועה, לא יודע מה, 2 מיליוולט, ובמים שלך זה קרוב ל10 מיליוולט, שזה כאילו, זה לא ניסוי מדעי מדויק, אבל כן. בהחלט ראינו שוני, שזה מדהים מבחינתי. אגב, זה לא... אם המתח במים הוא יותר גבוה, זה אומר שהאנרגיה בתאים שסופגים אותם עולה, וזה ממש נהדר. נכון, אבל יש פה עוד איזשהו דבר, הוא קטן כזה, אבל מאוד חשוב. מאוד חשוב, כי אני כל הזמן, אני מנסה להסביר את זה, אני יודע מה קורה, כן, אני מנסה להסביר את זה, ובהתחלה אמרתי, אתה שותה את המים, זה כאילו אתה שותה סוללות קטנות, ואז אתה מתאים את הגוף בחשמל שלך, כן? אבל, כן, וזה נכון, כן? אבל כשהתחלתי לחשוב והתחלתי לדבר עם מישהו, זה לא בדיוק סוללה, זה קבל. זה קבל עם מטען חשמלי, ואז הוא יכול, אם יש לך חוסר, הוא יודע לתת חשמל, לתא או למשהו, ויש שם עודף חשמל, הוא יכול גם לקחת, למשוך את זה. זה הסוד המרכזי של כל הדבר הזה. זה לא רק נותן, זה יכול גם לקחת. למה? כי נגיד בדלקת יש יותר מדי חשמל. ואם תתחיל לתת שם משהו, אז זה, זה פשוט לא ירפא את זה וזהו. אז זה משהו חשוב מאוד במים האלו. משהו אז חשוב. זה אגב, הבן שלי לדוגמה עשינו מנגל לפני כמה ימים ועף לו איזה גיץ לעין, קצת שרף לו בעין, אמרתי לו תשים קצת מהספרי והוא שם כמה שפיצים מהספרי על העין והוא אומר לי אבא נעלם לי הכאב, זה כאילו ממש פירק את זה החשמל, מושך. את החשמלי שהיה שם ופשוט נכון, נתן נכון. אותו החוצה, שזה דבר שהוא מדהים. עכשיו, בעצם פיתחת כמה סוגים של מים או תכנותים למים. יש לנו את המוצר הזה לדוגמה, שזה מים בעצם לכל האיברים הפנימיים שלנו, לשתייה, כן. לשתייה, זה כן, תמצית, תמצית, בוא נגיד תמצית, תמצית, כן. נכון, כן, ויש לנו את הספרי שהוא יותר למה שחיצוני, זאת אומרת על העור, נגעים, פצעים, פסוריאזיס וכולי, ויש לנו את המים שהם מי פה, אוראליים, לצריכה אוראלית, וקצת תסביר לנו מה השוני בתכנותים שאתה מעביר למים עצמם, כאילו, כדי שנבין למה יש מים נפרדים לכל דבר או לכל סימפטום. תשמע, אני מנסה כמה שפחות, לעשות כמה שפחות הבדל, אני לא רוצה להיכנס עוד פעם לדברים האלו שכמו בהומאופתיה קוונטית שעשיתי שלכל דבר, לכל צמח, לכל צמח. אבל מהמם. נגיד מים להיגיינת הפה, כן? זה פשוט תהליך פיזי, הכנה של האחר לגמרי. אני עושה אותה מים רק בשביל ההיגיינה הפה, כן? שזה מהמם. גם, זה גם מלבין שיניים, זה גם מטפל בחניכיים, אבל זה לא מים לשתייה, כן? זה משהו, זה איזשהו תמצית מים, זה חומר גלם, כן? של לשטוף את הפה ולרוק אותה. וזהו, שם אני לא מכניס את האפשרויות לשתות את זה, אני לא רואה צורך בזה, כן? כי אז אני מחליש. אז כמה שיותר אינפורמציה אתה מכניס למים, אתה פשוט מחליש אותה. אז נגיד פה אני לא עושה, כן? פה אני לא עושה. כן, מים ל... מים ל... איך קוראים לו, נו? מים לאור ולפצעים ולזה, זה כמעט מים כמו מים לשתייה. פשוט הם קצת יותר חזקים, יותר עמידים לתנאים חיצוניים. פשוט אם אתה מתיז את זה על הפנים, כן? ואתה מורח, אז הם לא יתפרקו, הם לא ייתנו את המטען חשמלי שלהם החוצה, זה הכל, זה הכל, אבל זה אותם קלאסטרים ממש קטנטנים, שהם יכולים להיכנס בתוך האור, לחדור, כן. זהו, זה כל הסיפור. עכשיו, מה שעשיתי גם, הראיתי לך עכשיו, זה חדש, כן, זה חדש, זה כמה ימים, פשוט ביקשו ממני בשביל בעלי חיים, ולבעלי חיים אפשר להשתמש גם עם המים האלו, אבל בדרך כלל אצל בעלי חיים המזיקים שלהם הם הרבה יותר חזקים
מהמזיקים של בן אדם, אפילו תולעים, אפילו כל הטפילים האלו, אפילו זה מאותה משפחה, אבל הרבה יותר חזקים. אז פשוט הייתי צריך לעשות משהו יותר חזק, כן? יש פה הרבה יותר מטען חשמלי וזהו. עיקרון וזהו, נגיד לבן אדם זה לא צריך. מהמם. אבל גם בן אדם יכול להשתמש בזה. אבל אני עשיתי את זה לחיה, כן, בשביל לעזור לה יותר מהר. זה הכל. זה הכל. למה קראת למוצר 5D? כאילו, למה זה מים 5D? מה הכוונה? זאת אומרת, זה... בהתחלה שעשיתי, כן, לפני כמה שנים, לפני הרבה שנים, כן, היה לנו אביטה X3, זה בבנייה, בוא נגיד ככה, זה לא בנייה מולקולרית X3, כן? זה בנייה אינפורמטיבית. זה הקלטת אינפורמציה בתלת מימד, תלת מימד, כן? תלת מימד. כן. אוקיי. ופה שהתחלתי לעשות, אז הגענו לחמש. זה מימד החמישי. זאת אומרת שזה מעבר לפיזיות. זה מעבר, כן, זה מעבר לפיזיות, כן. מעבר לפיזיות, נכון, נכון. אבל לפי אני תמיד, אני אוהב לבדוק, אני פעם בדקתי pH, EH, כל מיני דברים האלו, כן? מעבדות הכי גדולות בעולם, בדקתי את זה, כן? עד שהבנתי שכל הבדיקה הפיזית של מכשיר שבן אדם המציא לפי הידע שלו ולפי ההבנות שלו, הוא לא כל כך מדויק. הוא לא כל כך, הוא לא תמיד עונה על כל השאלות, אז אני מעדיף לבדוק את זה על דברים חיים, על הצמחים, על התאים, על הגופים חד-תאיים, חיות, בן אדם, וזה מים, זה לא שאיזשהו ניסוי קליני ומשהו כזה. אם לשלוח את הבקבוק הזה לכל מעבדה ולבדוק, לעשות בדיקה, כן, קצת יותר מטען חשמלי, קצת זה, אבל זה מי שתייה וזהו. אז שזה מה שקשה לתפוס, כי אתה אומר, אוקיי, זה מים לכל דבר, אז נכון, המטען החשמלי שם הוא קצת יותר גבוה, ועדיין זה שונה מכל מה שאנחנו מכירים, וזה עושה דברים נפלאים. אה, אני אגיד לך למה, כן, אני אגיד לך למה, ששואלים אותי, כן, איפה בדקת? נגיד, יש לי בדיקות שעשיתי את זה פעם במכון לפיזיקה גרעינית ברוסיה, ונתתי שם מים, כן, כל מתקן גרעיני משתמשים במים ויודעים איך לבדוק אותם ואיך זה. כל מכון כזה הוא מייצר מכשיר בשבילו, בשביל צרכים שלו. אז מה שאני ביקשתי פשוט, הנה, אני נותן מים, תגיד, מה ההבדל בין מים שלי ומים הזה? אז זהו, הם פשוט בודקים, אומרים, תשמע, ככה וככה וככה, וזה מים מבחינת האנרגטית הכי טובים שיש. אני פשוט לא רוצה לפגוע באף דת, כן? כי נגיד אצל נוצרים יש מים קדושים, כן? ואצל מוסלמים יש מים קדושים שהם זמזם, שנמצא במכה שם וזה וזה. אני חס וחלילה לא רוצה להגיד, אבל זה לא פחות טוב, מבחינת העבודה אפילו לפעמים יותר טוב, כן? לא לפעמים, זאת תמיד אומרת יותר טוב. שאיכות המים, מי זמזם, שבעצם המוסלמים במכה משתמשים בהם, והם באיכות מאוד גבוהה, וגם להם יש איזושהי אנרגטי, איכויות, כן? אתה אומר שהמים שלך אפילו יותר. עושים מעבר, שזה מדהים. מה הרבה יותר, הרבה יותר, ואני גם מסביר את המים שלהם שם בג'ידה, כן? זה הסבר מאוד פשוט. זה מקום מאוד אנרגטי, לא יודע למה, אולי יש שם מתכות, אולי משהו כזה, אולי זרימת מים בסינון עובר שם משהו מיוחד, אבל באמת מים טובים, אין מה לדבר, כן? סימפלאים. אותו דבר כמו אצל נוצרים בחודש מסוים, בימים מסוימים, אתה לקוח, המים לא מתקלקלים, ואין מה לעשות, זה לא מתקלקלים באמת, אין הסבר וואו, לזה, אין הסבר. אבל אם אתה מצלם אותה במצלמה קריליאנית, כן, אתה רואה את כמות האנרגיה אחרת לגמרי. עוד פעם, מדהים, אני פשוט מסביר שיש דברים כאלה, יש דברים כאלה. כן.
יש, אבל שם זה נעשה באופן טבעי, ואצלך בעצם מצליחים לעשות את זה, לייצר את זה בכמויות, בצורה שהיא יותר תגיע לקהל הרחב. נכון, נכון, אני פשוט פיתחנו טכנולוגיה שכעיקרון, כן, תשמע, פיתוח הוא מאוד יקר היה, כן, זה שנים והמון כסף, כן. הנה עכשיו מהמם. מישהו רצה לבדוק איזשהו דבר קטנצ'יק על המים שלי, באים עליי תמיד, יאללה בוא אני אבדוק, אני זה, אני... אה, אמרתי בסדר, מבקשים מסמכים, מסמכים אני לא נותן, אני יכול להראות ככה וזהו, כי זה סוד, כי כן, זה סוד, בדיקות זה סוד. כן, זה הקניין הרוחני. אז, אז באו חברים פה ויאללה בוא אנחנו נבדוק, יש לנו מלא כסף, בסדר, לך תבדוק. התחילו, כמה זה יעלה, בדיקה הכי קטנה בישראל, כן? 230,000 שקל, וואו, הכי קטנה, הכי קטנה, וואו. כן? אני עשיתי בדיקות ברמות כאלו שזה, לפי הזה זה מיליונים עולה. ועוד פעם, אני כבר יצאתי מהבדיקות, אני יכול להסביר איך אפשר לבדוק, איך זה, אבל זה כבר לא מעניין, יש כבר מוצר, כן, יש כבר מוצר. וברוך השם הגענו למוצר, אז עכשיו צריך להפיץ אותו וזהו. והמים האלה, אנחנו בעצם, אתה מייצר אותם, לא כאילו גם בארץ, אבל בעצם הם כבר בייצור המוני בדרום במפעל אפריקה. מיוחד בדרום אפריקה, כן? כן, והמפעל הזה יצא לייצור אחרי שהוא בדק את המים, כמה? 5 שנים אמרת לי? משהו כזה, שעשו בדיקות? משהו ארבע באיזו חמש שנים, כן. אוניברסיטה? כן, באוניברסיטה לא משנה השם, כן, אנחנו כן, נשאיר את כן, זה כן. ככה כי זה לא כן, משנה, כן, כן. אבל חוקרים שהם באמת יש להם בעיה חוקרים, שם, חוקרים מאוד מקצועיים. מאוד מאוד מקצועיים. מקצועיים. 5 שנים בדקו את המים ובסוף אמרו, יגאל, תקשיב, יש פה מוצר שבאמת עושה עבודה טובה בקידום אני, מרפא, אני ובעצם פשוט הם יצאו עם לא, זה לדרך. לא, לא דיברו יותר מדי. לא דיברו יותר מדי, אני פשוט יום אחד אני מתעורר ושומע את פיק בטלפון והתשלום הראשון עבר. וואו, איזה כיף. ראיתי סכום של הכסף, כן, בבנק, ואחרי חצי שעה מתקשר, הנה, העברתי לך, תתחיל לעבוד, כן. וואו, איזה יופי, איזה בשורות כן. טובות. אז קודם כל זכינו שבאמת אתה מאפשר לייצר את המים האלה גם בארץ ולשווק אותם בארץ, כי בעולם, מכל העולם יוצרים קשר ובאמת רוצים שנשלח להם ונביא להם, ובגלל רגולציות שונות אז זה באמת קצת יותר מורכב, אני מקווה שימצא לזה פתרון לא, נמצא פתרון, כן, נמצא פתרון. אם נתחיל לייצר את זה פה, כן, ולא צריך שום דבר חוץ ממפעל מים. לא כן, צריך שום דבר, כן? לא צריך, ציוד אני מכין, אפשר לעשות את זה. נפלא. אז ו... תראה, אנחנו מהמם. נעבור עכשיו קצת לשאלות שקיבלנו במשך הימים האחרונים, שהם בעצם נוגעים לאופן השימוש, ונשאל אותך קצת, תסביר לנו, בוא נגיד, במים, נתחיל עם המים האלה שהם בעצם לאיברי הגוף הפנימיים, לתאים, לעורקים, לוורידים, לכלי דם, לכל מה שקשור לפנים הגוף שלנו. תסביר לנו קצת איך משתמשים בזה. אמרת, אנחנו לוקחים פקק של מים, ממלאים כאילו, שופכים מזה לפקק, ואחר כך לכוס מים ב100 מיל, ושותים את זה פעמיים ביום על בטן ריקה. רצוי, נכון? אז נעבור לשאלות של הקהילה. אז שאלה ראשונה זה, האם ניתן להכין מראש את הפקק עם מים מוכנים בבקבוק? זאת אומרת, לקחת בקבוק של מים, לשים שם פקק ושיהיה מוכן. אנשים ירצו בעצם שיהיה להם בקבוק מוכן והם ישתו ממנו לאורך היום. אם זה משהו שמומלץ, צריך, לא צריך, מה אתה אומר? זה כן אפשרי, זה כן אפשרי. לשים את הפקק מהבוקר בתוך בקבוק של חצי ליטר, כן? אבל לשתות אותו על קיבה ריקה בבוקר. ומה שנשאר, נמשוך לכל הזה, נמשוך לשתות את נשפוך זה כל היום. כל היום. אבל אוקיי. כן, אבל אני לא רציתי לעשות דבר כזה כי אני רוצה קצת אחריות מבן אדם שמשתמש בזה, כן? כי זה, בן אדם שכח, הבקבוק הלך לאיבוד, כן? זהו, הסתובבת, שמת, לא שתית, שמת בבקבוק, שמת באוטו, הוא נעלם. אני פשוט מכיר את כל הדברים האלה.
כן. בגלל זה אני מבקש מאוד להקפיד על זה. אבל כעיקרון כן, אפשרי לשים את זה בבקבוק או לשתות את זה, כן. האם יש מינון יתר שהוא מסוכן או לא בטוח? זאת אומרת, אם אני עכשיו לוקח כמה פקקים, שם 5 פקקים בבקבוק או במים, אין אה, בעיה. אין בעיה. אין בעיה, אפשר לשתות בקבוק שלם, אפשר לשתות 2 בקבוקים, לא יקרה שום דבר. רק שזה גם לא ייתן שום דבר. זאת זה, אומרת, אין ערך בלקחת מינון גבוה יותר. זאת אומרת, לא, זה לא, לא, מינון לא, גבוה ממש יותר אין. לא אומר מועיל יותר. זה לא, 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 לא. בהתחלה אני אומר, תשמע, בהתחלה לקחת 2 פקקים בוקר וערב, כן? כי בהתחלה יכולה להתחיל אינטוקסיקציה, כן? ניקוי רעלים. כן, כן, ניקוי רעלים, כן? אז אני אומר תמיד לכולם, כן? אפילו שאתה ספורטאי ואתה חושב שאתה אוכל, יש דברים, כן? שפתאום תרגיש חלש וזה וזה בהתחלה. אבל בהמשך, נגיד אחרי חודש, אפשר לקחת גם פעם השלישי בצהריים. זה קצת יותר להחזיק את הגוף, אבל פעמיים ביום זה מספיק, מספיק לכל דבר. אוקיי, ומה החשיבות של, בוא נגיד הרכבה ריקה? כי בבוקר אין לנו בעיה, אנחנו קמים, אנחנו ישר שותים את זה, סבבה. אבל לאורך היום ובערב, אתה יודע, נשים אוכלים, כאילו, תן לנו קצת את הכיוון מתי, או אם בכלל יש בזה משהו שהוא חשוב, נגיד לפקק השני, שהוא יותר לשעות הערב. זה חשוב לקחת את המים לקיבה ריקה, זה שגוף לא יתאמץ, ברגע שגוף מתאמץ בעיכול של משהו, כן? אז זה יתערבב, תשמע, עדיף לעשות את זה ככה, גם מבחינת הפסיכולוגית, כי נגיד לחיות אני לא ממליץ את זה, מתי שהם ירצו שיאכלו את זה, כן? אבל בן Mhm. אדם פסיכולוגית צריך להרגיש שזה משהו טוב. אם הוא יתחיל לקחת את זה, הוא יכול לנטרל את זה גם. לא לנטרל כן. את המים, כן? אבל הוא יגיד, טוב, בסדר, וזהו. עכשיו ההמלצה היא בעצם לצרוך את המים במשך 3 חודשים, כי בטווח של 42 יום, פחות או יותר, כן. הנוזלים בגוף בעצם מתחלפים. אז אנחנו אומרים להיות על הצד הבטוח ולצרוך את המים 3 חודשים. מה קורה אחר כך? אוקיי, אז צרכתי 3 חודשים את המים, והפסקתי עכשיו. מה קורה אז בשלב הזה? מה היכולות לא, נעלמות? האם צריך לצרוך את המים האלה לאורך זמן, כל החיים? אתה יודע, קצת שנבין עדיף, מה קורה בצריכת מים לטווח ארוך. עדיף לשתות את זה כל החיים. בסדר, אתה שתית, כן, נגיד 3 חודשים, בסדר, תעצור, כן? אבל מה שינית את המקום מגורים שלך, שינית האוויר שאתה נושם, וזה וזה, לא שינית שום דבר, הגוף עוד פעם מתחיל להתלכלך. בוא נגיד מאפס, אבל הוא מתחיל להתלכלך וזהו. ואני אומר, כדאי לשתות את זה כל הזמן. בגלל זה אה, עשיתי משהו מיוחד, וממש התאמצתי שפקק אחד, 10 cc, 20 cc ביום, זה כן, כלום. בקבוק הוא 1000 cc, הוא יותר מ-1000 כן. cc, אני שם תמיד 1100, משהו כזה, כן? מהמם. אז כאילו, אפילו מבחינת העלות, כל בן כן. אדם יכול לעלות בזה, גם לתת לילדים וגם לזה. ובעזרת השם שנקים פה משהו, איזשהו מפעל, אז נוריד מחיר. מעולה, מעולה. אנחנו נשמח שזה יקרה ונתמוך בך במה שצריך. אין לי שום בעיה עם זה. אין לי שום יש בעיה עם זה. שאלה מאוד חשובה שהיא קצת מציקה להמון לקוחות, וזה עניין בקבוק הפלסטיק. כי אנחנו פלסטיק. בסופו של דבר, כל הזמן מדברים על מים שהם בריאים, ואנחנו יודעים שחלקיקי פלסטיק יכולים לחדור למים, לאו דווקא זה, אבל באופן כללי אחסון מים בכלי פלסטיק הוא לא מומלץ, והמים כרגע באים בבקבוקי פלסטיק. אז בוא תסביר תלוי באיזה קצת. פלסטיק. כן, אוקיי. אז בוא אלון, תסביר תלוי באיזה קצת על פלסטיק. זה. מהמם. ופלסטיק הזה הוא מאוד טוב, ולא סתם בחרתי בו, ואפילו בפלסטיק האלו, כל המים סטרילים שמגיעים לארץ, כן? ל, ל, לצורך לבתי חולים, זה מגיע מאירופה, מאנגליה, כן? באים בבקבוקים כאלו. זה לא פוגע, ופלסטיק לא פוגע בכלל במים שלי. מה שתית, זאת אומרת? החלקיקים של פלסטיק לא יכולים לחדור למים? לא יכולים לחדור.
לא יכולים לחדור וזהו. אבל בכל זאת אוקיי. אני אתה משתמש אומר לא נרחיב. לא, לא רוצה להרחיב את זה, אני אגיד לך מה, זה כבר קצת דברים כאלה שאני לא רוצה לדבר על זה, אבל, בסדר. אם מישהו רוצה לעשות ניסוי, לקחת מים רגילים ולשתות מפלסטיק, ומים שלי מלשתות מפלסטיק, כן? יהיה הבדל גדול מאוד. זה מה אתה משהו אומר, יגאל? תוכנתי, משהו תוכנתי, כן? רק בשביל השקט הנפשי שלנו, אתה יודע, ההרגשה הטובה יותר, אתה תעשה לנו בעתיד איזה שהם בקבוקים שהם זכוכית, או משהו בסגנון קצת יותר בטוח? אני יכול לעשות את זה גם עכשיו, אבל בקבוק, קודם כל הוא שביר, זכוכית, דבר ראשון, כן? דבר שני, צריך לייצר זכוכית פה בארץ, כי זכוכית שמגיע מהודו, מסין, אני לא יודע מה האיכות שלו, הוא יכול להיות הרבה יותר גרוע מפלסטיק. או, זה ו... חשוב. ובקבוק פלסטיק הזה, כן, שוב, מים שם מאוד נקיים, הוא לא פוגע. הוא שוקל קילו 150 גרם ביחד עם מים, כן? אם מהמם. לעשות אותו מזכוכית, אז זה צריך להוסיף עוד חצי קילו. כן, זה פשוט בעיות שינוע וכל מיני דברים, שזה ונפל, קצת יותר מורכב. ונפל בקבוק שלך ונשבר, חבל פשוט, הוא לא עולה 2 גרושים, כן? אז אנחנו אומרים, בוא נגיד ככה, אפשר להיות רגועים. נכון, המים כרגע בבקבוק פלסטי, אבל הוא בקבוק פלסטי שמשמש לצורכי אחסון סטריליים באיכויות הכי נכון. גבוהות, ובאופן כללי חלקיקי הפלסטיק לא יכולים לחדור למים של הוויטה X5, לא נרחיב למה, אתה יודע שעשית את הבדיקות, אני, זה לא יכול נכון. לקרות. חוץ מזה, אתה לוקח ביום 20 cc, כן, תצא החוצה בערב להליכה, תנשום, כן? כאילו, תנשום ותעשה הליכה של שעה, כאילו אכלת 3 בקבוקים כאלו. ממש אכלת בדיוק. אותם, זאת כן? אומרת שגם ככה רמת החלקיקים היא נמוכה יחסית, כי הכמות קטנה, גם אם או חס שיושב, וחלילה, אבל... כן, או שמישהו יושב במשרד מתחת למזגן, אוכל כל מהמם. כך הרבה חלקיקים, הרבה יותר גרועים מפלסטיק. זה ממש טיפונת, כן? אז אין בעיה. גם זה אוקיי, אין. כן. אנחנו מבינים שבטוח, ואפשר להרגיע את הלקוחות שנכון זה פלסטיק, אבל זה בטוח לגמרי, כמעט לחלוטין לשימוש, ואין כן. לזה השפעה, ממש אין לזה השפעה. מה לגבי מינון תחזוקתי או משמר? נגיד אפשר אחרי 3 חודשים להסתפק בפקק אחד ליום? אם אתה מרגיש שזה, תנסה, יכול להיות. יכול אוקיי. להיות, כן, יכול להיות שהגוף שלך כבר זה, יכול להיות ממש. יש איזשהו תוקף למים? לא, אין תוקף. זה אחד מהפלאים בתוך המים האלו. אה, אסור לי לדבר יותר מדי על המים, אבל אני כבר יכול להגיד שבתוך 5 שנים המים האלו לא מאבדים את היכולות שלה ולא מתקלקלים. זהו. אה, רק לא לשים אותה על השמש, כן? לא זהו. לשים בשמש. זאת אומרת, אה, בוא נגיד באמת הגענו לשאלה של אחסון, אז אנחנו רוצים לאחסן אותם במקום קריר ויבש, לא צריך מקרר, פשוט לא לא, חשוף לא צריך לאור, מקרר. כן, לא לא צריך חשוף מקרר. לאור באיזה ארון או משהו, יכול להיות סבבה, כן. נכון, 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 נכון. לא באוטו שהוא מתחמם ל-100 מעלות צלזיוס, כן? לא, זה לא. לשים בבגאז', כן? למשך, לא, לא. היית ממליץ למצבים מסוימים להשתמש במינון יותר גבוה, נגיד לא יודע מה, מחלות כרוניות כאלה ואחרות? אפשר לנסות, רק בן אדם צריך לדעת, כן? במחלות קרוניות זה גוף כבר מאוד מלוכלך, ויכולים להיות קצת קשה, כן? קצת קשה. הניקוי רעלים מתחיל וזה וזה, אבל כן, אפשר לקחת את זה. אז מחלות כרוניות, אתה אומר, כדאי להתחיל עם המינון הבסיסי של 2 פקקים ליום, נכון, ואחרי נגיד שבועיים שהגוף יתרגל, אפשר להעלות קצת מינונים. נכון, נכון, כן, אז אוקיי. אפשר לעלות, שלא יהיה זה, כי מים האלו הם אה, מאוד נוזלים, יש להם כוח לדלל משהו, כן? מהמם. ממיס, כן? מאוד גדול, מאוד גדול. בגלל מים האלה הם מנקים את הנימים בגוף, כן? הכל, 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 נימים ועורקים וורידים, אחרי 3 חודשים הם נקיים כמו אצל תינוק. וואו. זהו.
אגב, זו שאלה חשובה, כי נגיד שאנשים משתמשים במדללי דם כלשהו, אתה יודע, נתנו להם הרופאים זה, האם יש איזושהי התנגשות בין המים שלך למדללים, כי בכל זאת זה עושה איזשהו דילול? המים שלי לא מדללים דם, הם משנים את הסטרוקטורה של הנוזל בתוך הדם, את המים, כאילו האיכות יותר טובה, אבל זה לא מוסיף שם את זה, לא עושה דם דליל מדי, כן? זה לא עובד לכיוון הזה. אוקיי. תראה, יש לנו הרבה לקוחות מהקהילה שרכשו מכשיר שנקרא iTeraker, אתה מכיר אותו, נמצא פה מאחורי המכשיר כן, כן, הגדול כן, הזה. כן, כן. ויש את השאלות, המכשיר הזה בגדול גם מתדר את המים באמצעות טרה-הרץ, שזה תדרים מאוד מהירים. השאלה, והוא גם משנה את המבנה המולקולרי שלהם, אני לא יודע אם לרמה שלך, אבל הוא משנה את המבנה לקלאסטרים יותר קטנים. השאלה היא, האם כדאי, האם יש ערך, האם יש תועלת לתדר את המים של אביטה גם באמצעות iTeraker? אני לא רואה בזה צורך. אם מישהו רוצה יכול, אני לא רואה בזה צורך. גם הדבר הזה הוא לא יכול לשנות את המים. המים שלי, מים אביטה X5, כן? אתה יודע, יש לי גם מחשבה לעשות את המים סטריליים, כן? עכשיו איך עושים סטריליות מים? עושים צירקולציה ב-UV מאוד גבוה, בעוצמה של UV מאוד גבוה או שהורג את סגול, הכל. כן. אז אין לי בעיה, זה לא פוגע במים שלי. לא פוגע. זה זה לא פוגע, השאלה אם לא זה פוגע. תורם להם, האם הוא מוסיף להם ערך, זאת השאלה. אני מוסיף. יודע שזו שאלה קצת, אתה יודע, על האגו טיפה, אבל מוסיף. תנסה לענות, אתה יודע, שים את האגו בצד. לא, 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 מה מוסיף ערך? המכשיר? האם התדרים של הטרה-הרץ יכולים לתת ערך למים, או שזה מיותר? זו השאלה. תשמע, בוא נגיד ככה, אני מאוד, נזהר, אני לא בדקתי. אוקיי. מי שרוצה שיבדוק, אין לי בעיה, ואם הוא יגיד, וואו, יהיה לי מעניין. אבל מים האלו עשיתי במיוחד שאי אפשר לשנות אותה. אפילו ששולחים לחול, כן? שמים במזוודה וזה עובר קרינה שם ממש חזקה, כן? לא מזיז את המים, כן? אז אני לא יודע, יכולים לבדוק, אין לי בעיה עם זה. אוקיי, אז אנחנו נשאיר את זה פה לבדיקת הקהל או הקהילה, מי שרוצה לתדר את כן, המים כן, באמצעות זה iTeraker, מה ש... תעשו, תבדקו, תראו אם זה עוזר לכם, אם אתם רואים ערך, אם נכון, בעצם אולי, הטיפול משתנה. כן, אלון, אולי גם לשתות מים, גם להשתמש במכשיר הזה, אולי ככה זה יותר טוב. אתה מבין? כן, קשה לי להגיד, זה מה מה שאני שהם לא עושים, בדק... זה מה כן, שהם עושים באופן כללי, הם מתדרים את המים ושותים אותם, אבל אתה יודע מה, יכול להיות שאם בעצם נכניס את הפקק לתוך מים מתודרים, אז יש לזה איזשהו ערך נוסף. אז אנחנו ניתן לקהילה לבדוק את זה. כן, כן, זה שיבדקו, כן, כן. אני ממש לא נגד כל הדברים האלה, בבקשה. אני יודע שלשבור את המים שלי אי אפשר. זה מה שאני עבדתי, כן? אחרת, אין לי בעיה עם זה. אוקיי, בסדר גמור. אז זה לגבי ה-iTeraker. אתם יכולים לתדר את המים ב-iTeraker, להוסיף לשם פקק של מים, תשתו, תראו אם זה עוזר לכם. כנ"ל כן, לגבי ההשפרצה של הספרי נגיד על האור, ואז לעבוד עם ה-iTeraker, גם כן תנסו את זה, תגידו לנו, נשמח לשמוע. אם אתם נכון, רואים תועלת, אנחנו נשמח שתעדכנו אותנו. נכון, נכון. נעבור לשאלות הבאות. יש אנשים שצורכים מי כסף, וזה קצת באותו נושא. האם אפשר, כדאי לעשות מי כסף מאביטה X5? האם יש בזה ערך? שוב, האם מתנגש? זה השאלות. טוב, זה קצת, מקרה קצת רגיש, אבל אני אגיד, וכל אחד יכול לבדוק את זה בספרות מקצועית, כן? מה זה כסף? כסף זה חומר הדברה. כסף הורג את כל החיידקים ואת הכל. בסדר? אז זהו, זהו. אני לא הייתי שותה אתה אומר מכסף. say no more, לא היית שותה. אני לא אוקיי. הייתי שותה, לא, לא, זהו. או שהייתי, זה גם יקר קצת, כן? אז אני מעדיף להוסיף קצת כלור בתוך המים ולשתות, זה אותו דבר. עושה אותו שכלור דבר. זה סוג של מלח באיזשהו מובן. נטרי כלור, כן, נטרי כלור, אז זה מלח, כן? זה חלק מהמלח, זה כלור, זה לא נטרי, זה כלור בלי נטרי. אז
זה חומר אנטי דלקתי, זה משהו, יוד, אפשר להשתמש ביוד, אפשר להשתמש עם מי כסף, כן? זה משהו שהורג חיידקים. טובים, לא טובים, אין לו מוח, הוא הורג את כולם. הורג את כולם. אוקיי, טוב. בסדר, שזה טוב למצבים מסוימים, לא נשלול את זה, כאילו, נכון, נכון, אבל בהיבטים האלה. בן אדם עכשיו, ששותה, אז לפי ההזהרות הרפואיות, כן? בן אדם ששותה 10 שנים את המי כסף, כן, הוא יכול לקבל בעיות ענקיות. וואו. כן, זהו, עוד פעם, ספרות רפואי, להיכנס, להתעניין. טוב, ללא ספק ערערת לנו פה איזשהו משהו לגבי מי כסף, אבל שנייה, אבל נגיד שאנשים רוצים לצרוך והם עושים את זה על בסיס מים של אביטה X5, אפשרי, לא אפשרי? אפשרי, אפשרי, כי ביחד עם המים האלו הכסף ייכנס בכל דבר, כן? אוקיי. בכל תא, בכל אז תא. אם כבר אתם מכינים מי כסף, אז זה תעשו את זה עניין עם אביטה שלכם כבר. X5. כן. כן, אתם צריכים כסף בתוך ממברנה של תא, או שאתם לא צריכים את זה. להוציא אותו משם זה מאוד קשה. כי זה מתכת בסוף, כן. זה מתכת, כן. ומתכת שיודעת להתחמצן, כן? או-אה. ובעיה במתכות זה לא מתכת, זה אוקסידים של מתכות. אתה מבין? זה כן. הרעלים, מלחים מהמם. של מתכות. כמו וואו, מה שמדברים זה? היום, כמו מהמם. שמדברים היום על הזה, נו, איך זה נקרא, שבאוויר שאנחנו מפזרים ואנחנו נושמים, איך נקרא הדבר הזה, נו? אה, חלקיקים של מה? של... ברח לי גם. גם לי ברח, כן? אבל אומרים שמכניסים את זה וזה יכול לעשות מה שאתה רוצה בתוך הגוף ובתוך הזה. וואו. גרפן, גרפן. גרפן, גרפן, אוקיי. אז גרפן זה דבר ניטרלי. מה מזיק זה אוקסיד גרפן. נכון. אגב, זהו. טוב, קודם כל טוב שדיברת על זה, כי במקרה המכשיר הזה שנמצא פה מאחוריי, בקופסה הזו, מהמם. הוא משתמש בגרפן כדי לייצר אינפרארד רחוק, פאר מהמם. אינפרארד. ואני נכון, אמרתי, רגע, איך אתם משתמשים בגרפן? וזהו, ואז הבנתי שבאמת הבעיה היא לא בגרפן עצמו, אלא בסוג המתחמצן שלו, האוקסיד נכון. גרפן, אבל וזה הבעיה. לחמצן אותו, אתה עוד צריך לדעת איך לחמצן, זה מאוד קשה בדיוק, לחמצן אותו. כן. אז זה חומר, גרפן זה חומר לא מסוכן, זה חומר לגמרי ניטרלי. אוקיי, עכשיו שאלה טובה שתביא אותנו באמת לנושא של החיסונים, שאנשים רוצים לנקות את זה. האם אביטה X5 יכולים לנקות את החיסונים מהגוף? איזה חיסונים? החיסונים, אנחנו... MNRI לא. mRNA לא, אוקיי, mRNA לא. זהו. זה סגור, אוקיי. זה פגיעה בגנום, זה לא, וזהו. יש לך פתרון לזה? לא, אין פתרון, אני עובד על זה מאז שהתחילו את זה, כן, אני עובד 3 שנים, לא קיבלתי שום דבר. אני אגיד לך מה, אם לשתות את האביטה, כן, כי זה נותן המון בעיות, את הדבר הזה, את החומר, את הספייק חלבון ואת ההפרשות שלו, כן, לפחות המים האלה שוטפים את הזה, מוציאים מהגוף את לפחות זה עושה את זה, כן, כן, לפחות זה עושה את זה. אז טוב. בסדר, אני מקווה שבאמת יהיה לזה פתרון. מקווה מאוד. תראו, אני בהבנה שלי, אני חושב שבסוף הכל תודעתי, כי כולנו אנרגיה, ואם החלטנו, גם אלה שקיבלו את החיסונים האלה, החליטו שהם מוגנים ובטוחים, שום דבר בעצם לא אה, חודר אליהם. עניין של כל אחד. כן, חד משמעית, חד משמעית. אז זה מה שאני חושב בכל מקרה. טוב, אוקיי, בוא נראה איזה עוד שאלות יש לנו פה. מתי אסור להשתמש באביטה X5? אין, אסור. אין איסור. אז זה מים, לא, אתה אומר, בטוח, אין פה זה איסור. מים של כל דבר, כן. זה... אוקיי, בהיריון טוב להשתמש, כן? נגיד טוב בהיריון, לשימוש אוקיי, מצוין. אז מאיזה גיל אפשר להשתמש באביטה X5? אני נותן לנכדה שלי מגיל חצי שנה, שמותר לתינוק לתת את המים, כבר התחלתי לתת לה. וואו, יפה מאוד. והאימא שלה, שמעניקה כל הזמן שאתה בהיריון, שנכנסה להיריון,
התחילה לשתות מיד את המים, אפילו ששתה לפני זה גם, כן? אני מאוד מקפיד את זה, מאוד. אני סנדלר, וואו, ברוך השם, אני סנדלר עם סנדלים, כן? טוב מאוד. ואישה שנמצאת בהיריון, וגוף שלה עובד כפול, כפול, גודל שם זה, היא צריכה להתנקות, היא צריכה לתת נוזלים טובים לעובר. זה כן. המקום לשתות, אז תינוק נולד בלי בעיות. זה, תשמע, זה גדול. זאת אומרת, זה, מומלץ מאוד לנשים בהיריון, וגם לילדים שהם בעצם רק באו לעולם. אין שום בעיה כן, לתת להם כן, את כן, המים. זה מההתחלה ינקה לה את כל הגוף, הוא לא יספוג את זה. אה, שואלים אותנו פה לגבי עוד פעם החיסון, רוצים שתבהיר את זה, את מה המים, מה מוציאים המים מהחיסון, והאם זה מוציא את הספייק פרוטאין. אז אמרנו לא, שספייק פרוטאין לא, לא. אבל מה כן הוא עושה? ספייק פרוטאין זה לא דבר רע בשביל הגוף שלנו. הוא גודל וזהו. הוא גודל וגוף שלנו. יש פרוטאין שלנו שגודל, פרוטאין שלו שהם לא מתנגשים, אבל הוא יותר חזק מהאנרגטיקה שלו. זה, בגלל זה יש סתימות ויש זה. ואם גודל משהו ומפריע משהו לחלבונים שלנו, כן? אז פשוט חילוף חומרים הוא קצת נעצר, כן? כי חלק מהצינורות של הגוף שלנו, כן? הוא תפוס עם הדבר הזה. אז מים פשוט יעזרו לנקות יותר את ההפרשות של הגוף. זה הכל. אוקיי, אז הם לא יוציאו את הספייק פרוטאין מהגוף, הם לא מצליחים להוציא את החיסון מהגוף, אבל הם כן יודעים לנקות לפתוח את החסימות שבעצם הדברים האלה יוצרים לנו בגוף, ובחלק כן. מהמקרים שיש שם פסולת או רעלים שהגוף כן יודע להתמודד איתה, אז המים מסייעים להם לצאת החוצה. נכון, קצת לנקות את הגוף, כן. אוקיי. האם יש צורך בשינוי תזונתי במהלך שימוש במים? תמיד מה? יש צורך לשינוי תזונה, תמיד. אם יש לך איזשהו בעיות, חלק גדול זה מהתזונה. קודם כל, לחתוך קצת את האוכל. כל שנה שאתה חוגג יום הולדת, תוריד איזשהו אחוז שניים מהאוכל שלך. כן, זהו. בטוח צריך בסוף לאכול נורמל. אנחנו חיים על השמש. אפילו שאתה, כן אפשר, תשמע, אפילו שאתה לא אוכל טוב ואתה שותה את המים, בטוח שזה יעזור לך, כן? בטוח שזה יעזור, גם בוורידים ברגליים, גם בכל, בטוח שזה יעזור, אבל בשביל מה? בשביל מה ליהנות מהאוכל? יש הרבה דברים אחרים ליהנות מהם, כן? יפה, יפה, יפה. אה. מה לגבי אוטיזם? יש לך איזשהו ניסיון עם ילדים או בוגרים שצרכו את המים, והאם זה מועיל לנושאים של אוטיזם? או תשמע, בוא נגיד נושאים נפשיים יותר אפילו? יש כל מיני סיבות לאוטיזם, זה מחלה, זה לא משהו, ואין לי עוד ניסיון לדבר הזה. פשוט אוקיי, המים האלו זה חדשים, כן? אין ניסיון. אוקיי, אז נורמל. פשוט תיתנו, אתם מוזמנים לתת את המים למישהו כן, של אוטיזם ותראו איך זה משפיע ותספרו לנו, אנחנו נשמח לשמוע על זה. אצלנו בבית המרפא אילומה יש כמה שצורכים את זה, אנחנו כמובן שאם אנחנו נשמע על איזשהו שיפור כזה או אחר אנחנו נשתף עם כולם וגם אתם. יכול להיות. עם שיתוק מוחין, כן, יש לי ניסיון, כן, יש לי ניסיון. גם לפני הרבה כן? שנים, גם בברית נורא המועצות מעניין. עשינו, גם בברית המועצות עשינו את הבדיקות עם מים הקודמים של אביטק 3, כן? מהמם. והיו תוצאות עם שיתוק מוחין, אפילו שמנו את זה בבריכות, ילדים עם שיתוק מוחין, בבריכות הוספנו את המים וזה, היו שם שינויים, אבל בסופו של דבר לקחו מאיתנו את הכל. כשאתה מדבר על שינויים, תן לנו קצת בשר, זאת אומרת, איזה סוג של שינוי? יש מה, פתאום קוגניטיביות משתפרת, נכון, השליטה ביד, בידיים, בגפיים? אה, נכון, כן, כן, כן. יש דברים כאלו, הילד מגיב אחר, כן, היו לה, אני לא יודע, סגרו אותנו שם, אז בדקנו את זה בנובוסיבירסק, כן? הבנתי. ובסופו של דבר באו וסגרו את העניין הזה, אז... טוב, יש לנו איזה מקרה אבל, כזה, אבל אצלנו אני אשמח לדעת. היה שיפור, כן, היה שיפור, כן.
וואו, מדהים. אז קודם כל תודה, כי באמת יש לנו מקרה מהמם. כזה אצלנו, והתחילו לצרוך, אז קודם כל נחזק את ההורים, ונקווה שבאמת נראה שם אני תוצאה. אתה מקווה יודע תוך כמה זמן בערך? לא, לא יודע, כי אנחנו עשינו שם הרבה דברים, אנחנו גם נתנו לשתות, כן? וגם עשינו גם אמבטיות, אז פה זה אפשר להתיז. אה, מהמם. זה עוד פעם, אם יש איזשהו, לא יודע, קשה לי להגיד, כן, זה גם לא עכשיו כן, לדבר, כן? בסדר גמור. אז יש לנו אותה. אז בואו נראה בעוד עוד כמה שאלות שיש לנו. זה דיברנו. רק רגע, אני פשוט רוצה לראות שאני לא מפספס פה כלום. מה לגבי ויטמינים? האם יש התנגשות עם שתיית מים וויטמינים? צריך לעשות איזשהו פרק זמן בין לבין? לא, אין שום התנגשות, אני לא בעד כל כך ויטמינים, אבל אם אתה שותה ויטמינים, אז משהו יש שם לא טוב מהוויטמינים שאתה מקבל, אז מה הם ישטפו את זה? אוקיי, כמו מה לדוגמה? שאמר, כמו שאמר אחד פרופסור מאמריקה, ברח לי השם, שאלו אותו אם כדאי לאכול ויטמינים, אז הוא אומר כן, אם אתה רוצה לייצר שתן יקר, מאוד כדאי, כן? אני, אני מסכים איתו. גוף שלנו בסדר יודע גמור. לקחת ויטמינים מכל דבר ולייצר כל ויטמין, אין לו שום בעיה. אבל אם אתה לוקח, תיקח, מה הם יעזרו לך, כן? בוא נדבר שנייה על הספריי. אני אגב אשתף שאני משתמש בספריי כבר שבועיים וחצי פחות או יותר, אני שם על הראש, אני רוצה ככה להעלים לעבות את השיער, אני מקווה שהוא יחזור לצמוח. יכול להיות. ופגשו אותי כבר כמה אנשים, אפילו אמא שלי היום בבוקר פגשה אותי ואמרה לי, תקשיב, השיער שלך גדל. ואני באמת עושה ככה קצת על הראש, ואני מרגיש יותר נפח, אני לא יודע איך להסביר את זה, אבל יש פה משהו באמת שקורה עם המים, אני מקווה שעוד חודש, חודשיים נראה איזשהו שינוי קצת יותר אקוטי, אבל באופן כללי, הספרי, למה הוא משמש? זה ניקוי, שערה זה מולקולה ארוכה, זה הכל. ואת הגידול של שיער, כן? גידול של שיער, צמיחת שיער. כן, את הצמיחה של שיער, כן? צריך להיות לך פה, כן? זה כמו בדשן, כן? צריך להיות פה הכל נקי. אוקיי? כן, אני מדבר ממש גס, כן? אבל הכל טוב. אם אתה ממשיך, אם אתה מתיז את זה וקצת מכניס את זה קצת מעורר, זה מנקה את הגינה, בוא נגיד ככה, וזה כן. באמת, זה באמת, יכולתי להראות תמונה, לפני 10 שנים הייתי עם קרחת, כן, היה לי פה קצת שיער, אז הייתי מגלח את הראש, אבל הייתי קרחת, ממש קרחת. וואו. זהו, לפני 10 שנים, 2015, עכשיו מצאתי תמונה, אמרתי וואו. תקשיב, זה מטורף. תשלח לנו את זה אחר כך, אנחנו נשתף את זה בקהילה, כי זה ממש מדהים. אתה נתת בי תקווה. כן, כן, למה לא? זה הדבר הכי אז פשוט שיש. הספרי בגדול, אנחנו נשתמש בו למצבים של פגעי עור חיצוניים, זה יכול להיות פסוריאזיס, איחוי של פצעים, דלקות, כוויות. כוויות זה מעלים כאבים ממש די מהר נכון, ועושים נכון. החלמה, נכון? אה, נכון, נכון. אה, מיידית, מיידית. אם נשרפת, מיידית לשים. אפילו שאסור לפי כל הרפואה לשים מים על לא, מים האלו מותר לשים, וזה מיד זה מרפא את זה. אם קיבלת מכה, אם יש שטף דם, כן, גם להתיס, קצת למרוח, להתיס כמה פעמים זה מוציא לך. אם אתוש, עוד פעם, תינוקות, עקץ את התינוק, כן, שהוא קטנצ'יק, שזה ממש להתיס וזה נעלם. אחרי 5 דקות זה נעלם. אה, אה, זה, הנושא של תפרחת חיתולים, אתה יודע שאנחנו שמים את כן, החיתולים כן, כן, כן. בילדים ונהיה להם עד אור אדום ומגורה, אפשר להשתמש בזה. אם תינוק בוכה בגלל שכואב לו שם, תתיז ותסתכל, הוא מתחיל לחייך, וואו. טוב, הוא מתחיל לחייך, כן, אז הכאב מיד נעלם, כן. אז תראה, להורים שבינינו שיש להם תינוקות, מוזמנים לשתף איתנו, אנחנו נשמח. נכון,
להתיז, למרוח קצת על התינוק, כן, לעזור לו באור שלו, כן, כן. זה מים, זה מים, אין שם שום דבר חוץ מהמים. ו, ונושא של דלקות, בעצם נגיד יש לי, לא יודע מה, דלקת פרקים פה, אני פשוט מתיז קצת על קצת העור, זה יכול מתיז, לסייע? כן, קצת מתיז, קצת מורח. אם יש לך משהו, איזשהו... טוב, זה גם צריך לשתות. גם מהמם. צריך לשתות, כן. ובשביל זה באמת לכל מה שקשור לפה או לכאבי גרון או דברים כאלה יש לנו בעצם את המי פה האוראליים, ואת זה בעצם אנחנו לא שמים פקק, אותו דבר, שני פקקים כן. בבוקר ערב, לפני צחצוח, אחרי צחצוח, מה אתה ממליץ? אני ממליץ בכלל לצחצח בלי שום משחות, רק עם המים האלו. מברשת פשוט ומים. לשים בפקק, ועם מברשת לעבור בפה. כן, אחר כך לשטוף את הפה, להוציא את זה וזהו. כאילו זה, פשוט לגרגר את המים בפה, להעביר אותם נכון, ממש, ואתה אומר, ולהרוג אותה. אתה אומר בעצם לירוק את המים, אז למה לירוק את המים אם הם כל כך טובים? לא, לא, זה מים מיוחדים לפה, זה לא לשתייה. אני הסברתי, אני לא הכנסתי שם תוכנות לשתייה. אפשר לשתות את זה, כן, אבל בשביל מה? זה צריך להוציא את זה. צריך להוסיף, כי זה מיועד בעצם להיגיינה של הפה עצמו, היגיינה, כן, ולשאר הגוף זה לא מועיל, אז אין כן, טעם. כן, זה ממש היגיינה. זה לא, אפשר לשתות אותה גם כן, אין שום בעיה, כן, אבל בשביל מה? גם אם יש כאב גרון, כן, מהמם. אז להתיז מים נגד פצעים. את הספרי, ממש, ספרי, כן, ממש לפתוח פה, אבל אז בתוך הגרון, כן? אם יש אוקיי, דלקת זה גם מוריד. מעולה, אז לכאבי וגם אפטות גרון, אצל תינוקות, גם אם יש אפטות, כן? שעל הלשון, כן. גם להתיז את המים לפצעים, ממש על הלשון, זה עובר בתוך 10 דקות, 20 דקות מקסימום. לא מה צריך לגבי אנטיביוטיקות, לא צריך שום דבר. מדהים. ואם אנחנו נשתמש בספרי נגיד לנושאים של קשיי נשימה, צינון, לא יודע, שפעת, קצת על החזה, טיפה פה על הצוואר, אולי קצת בפנים, יכול לעזור? זה יכול לעזור, אני אומר לך, זה מוריד דלקות, כן? כל דלקת זה חשמל, כן? זה מטען חשמלי גבוה מדי, כן? אז צריך פשוט לשחרר את זה. כן, אוקיי, מעולה. אז זה השאלות שקיבלנו עד עכשיו, ואני עכשיו אעבור רגע לשאלות בצ'אט, ואני יודע שזמנך אוטוטו מסתיים, אבל כן, בוא ננסה לענות על כמה שיותר. אז דקה, אני חוזר רגע לצ'אט, ונראה מה שאלתם אותנו בצ'אט. האם המים יכולים לטפל בעובש בגוף? כן, בטוח, בטוח, זה ממלא את זה. תראה, הפקק הזה שאתה לוקח, זה לא פקק זה מרפא, כן? הפקק, האנרגיה שיש בתוך המים בפקק, הוא משנה לך את כל ההרכב של הנוזלים בגוף. שזה נגיד זה 75-80%, זהו, זה הרכב אחר לגמרי. אפילו אחרי 3 שבועות בן אדם יכול ללכת ולעשות בדיקות דם מי שרוצה ולהשוות לפני ואחרי, הוא יראה דברים ענקיים. לדלקת פרקים קשה נגיד, אתה תמליץ לעשות שימוש גם בספרי וגם במים, זה יכול, כאילו במים לצריכה פנימית, גם להפריד. זה, גם זה, כן, גם זה, גם זה, וגם יש את השמן ארניקה, אני חושב, שמן ארניקה, מהמם. שהוא ידוע, כן, שהוא נגד כאבים, אבל הוא לא חודר, אבל אם להתיז מים על הדלקת, כן, להתיז מים, ואחר כך למרוח קצת שמן הזו, הוא כן נכנס פנימה ועושה פלאים פשוט, עושה פלאים. מה לגבי אקנה? אם עכשיו יש לנו מתבגרים שיש להם באמת המון פצעים על הפנים, יכול לסייע? זה מסייע, כן, אבל זה תלוי בגוף של בן אדם, זה גוף משתחרר, אז שיתחיל, לפני שבאו אקנה, שיתחיל לשתות, כן? אם היו במשפחה, אז יכול להיות שיהיה. אז שיתחיל לשתות, שיתחיל להתיז ולמרוח קצת, כן? זה מוריד את הדבר, זה מוריד את הדלקתיות, כן? זה הכל. מהמם. זה יעזור, כן, זה יעזור. כאבי מחזור? זהו, כאבי מחזור, אם זה לא משהו פיזי, שיש שם סתימות וכל מיני דברים האלו, זה כן מוריד. זה כן מוריד גם כאבי מחזור, גם מיגרנות. זה שתייה של המים.
אם יש סתימה, זאת אומרת אם הכאבים נגרמים תחת עקב סתימות בכלי הדם זה יכול לעזור. אם כן, זה לא כן, כן. בזה זה לא... אולי ספרי יכול לסייע חיצונית? יכול, הוא תמיד עוזר, אבל עוד פעם, לפעמים לנשים, יש שם, אישה נולדה ככה וחסר שם פשוט כלי דם, שדברים כאלו, לפעמים כאבים בא מזה, אבל אם זה סתם כאבי מחזור, זה לא משהו מיוחד, כן, זה כן עוזר. אני גם אומר שזה גם מיגרנה זה עוזר, ולא משנה מה הסיבה, לא משנה מה הסיבה. אוקיי, שווה, ננסה, אני אנסה את זה, אם איזה, כשיש כאב ראש או משהו, אני אנסה, זה נורא מעניין. לא יהיה לך כאב ראש, לא יהיה לך כאב ראש. אם אתה שותה מים, לא יהיה לך כאבי ראש. אוקיי, זהו. יאללה, מעולה, אני אעדכן אותך. זה כן, משהו, או אני סובל שיכול ממנו הרבה. למרוח קצת פה, כן, אם יש כן. כאבי ראש למרוח, אבל לא יהיה, לא יהיה. אה, שימוש בספרי, האם יש איזושהי הגבלה? לא, אין שום הגבלה, שום אין. הגבלה. כמה שיותר יותר טוב? כן. האם המים מהווים נוגדי חמצון? אנטי אוקסידנטים? נו, מים זה אנטי אוקסידנט. האם שלך יותר? נו, בטוח שיותר, בגלל שזה נכנס בתוך התאים. זה טיפול בתאים. זה טיפול ברמה של התאים. רמת תאי הגוף, זה מה שאנחנו אוהבים, כן, כן, וכמעט כן. בכל זה המוצרים שלנו אנחנו עובדים על תאי הגוף, כי בסוף זה נכון. הבסיס, לא משנה מה יש לנו מעל פני השטח, למטה יש תאים דפוקים, אם בעצם הגוף מתקן אותם, אז אנחנו במצב טוב. גוף תמיד מתקן אותם, הוא רוצה לתקן אותם, ואם אתה נותן להם עוד קבלים ביחד עם המים, כן, אז הניקוי יהיה וריפוי הרבה יותר מהר. מה הרבה יותר... לגבי נגיד לחצים במוח כתוצאה מנוזלים, או אתה יודע, או לחצים כי יש בצקות או דברים כאלה באופן כללי, יכול לסייע? עוד פעם, בצקות זה קורה בגלל שגוף לא מתפקד כמו שצריך. זה הכל, יכול להיות שיש סתימות, יכול להיות שעוד משהו. ברגע שנוזלים התחלפו, זה יכול לתמוך בהקלה. זה יכול לתמוך בהקלה. יש פה שאלה נוספת, כי הנושא של הסרטן הוא באמת מעניין, ובאמת אמרת שהכניסה שלה, אולי השאלה לא מדויקת, אבל שנכנס חמצן לתא, זה מה שמייבש אותו, כן. או המטען החשמלי שנכנס מייבש אותו, והאם זה לא גורם דווקא לשגשוג של התאים הסרטניים? אני אגיד לך מה, אני עשיתי בדיקות, כן, נגיד DDW, כן, המים ידועים, כן, שרשומים שעוזר במקרה סרטן, כן, ובאמת רואים את זה, כן, הם רק עוצרים את ההתפתחות של התאים. מים אביטה X5, הם מייבשים, לאט לאט מייבשים את הגרעינים של התאים האלו, כן, מהמם. ואז תאים הנורמליים של הגוף מתחילים להתפתח. אז מתחיל לעבוד תהליך אחר, לא שגידול סרטני דוחה את התאים, כן? להפך, הם מתייבשים, כן? הם מתייבשים. תראה, דווקא בתאים סרטניים אנחנו יודעים שאחד הגורמים של גידולים או סרטניים כאלה ואחרים זה בעצם רמת אנרגיה נמוכה בתאים. זאת אומרת שאתה בגדול מתחיל באיזשהו מקום כאילו להפעיל פרוטוקולי הישרדות, הוא מתחיל להתרבות בקצב בלי שליטה כדי להישאר חי איכשהו, להישאר קיים באיזשהו אופן. כן. אז אנחנו בעצם כשאנחנו מעלים את רמת האנרגיה באותו תא סרטני, אנחנו בעצם מורידים אותו מהפרוטוקול ההישרדות שלו, והוא מתחיל לחזור להיות, הוא מנסה לפחות להיות נורמטיבי ופחות להתרבות. נו, אה, תא סרטני אני אגיד לך, בסדר אני מדבר על תא סרטני, זה טריכומונדה, פשוט נראית כמו תא של בן אדם, כן? זה הכל. וטפיל הזה הוא ברגע שמים חודרים, שמולקולה של חמצן ומימן חודר לו בתחת דרך ממברנה שלו בפנים, הוא מתחיל להתייבש. ועושה את זה לאט לאט, שלא לעשות עוד פעם כן. אינטוקסיקציה. מהמם. זה כן, זה עושה, אבל טוב, זה לא, זה לא בזום. זה לא בזום. בסדר, כן, אז אחר כך אנחנו, אם צריך, נדבר נקודתית. כן. מה קורה אם לקחנו רק פקק אחד ביום, ולא נו, פעמיים, שכחנו?
נו, מה שכח? נו, אז שכחת, אז העבודה פחות, כאילו עשית חצי מהעבודה. הפקק הוא מספיק, בוא נגיד ככה, בגסות ל-12 שעות, להחזיק את כן, האיכות של הנוזלים. אז לא כן. לקחת, אז קצת פספסת, כן? למחרת זה יהיה עוד פעם, לא מההתחלה, אבל מנקודה יותר נמוכה זה ההתחלה, זה הכל. אוקיי, האם יש התנגשות עם תוספי מזון? דיברנו על ויטמינים, אבל אם לא, תוספי לא, לא, מזון... לא, אין אין. שום התנגשות. דווקא עם אוקיי. תוספי מזון הוא מכניס לך ממש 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 בפנים, רק אתה צריך להיות בטוח על האיכות של התוספי מזון, זה עכשיו הכל. יש פה שאלה מעניינת. אוקיי, אנחנו בעצם שותים את הפקק של המים בוקר וערב, אבל במהלך היום אנחנו צורכים מים אחרים. יש לך איזו המלצה למים מסוימים שכדאי לצרוך, שיתמכו בתהליך? לא, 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 אין לי זה, אין לי זה, אני בדקתי פה את כל לא ראיתי מים, אין לא איזה ראיתי משהו מים. מיוחד. אז אוקיי, בסדר. אני משתמש במים אחרי אסמוזה הפוכה, כן, זהו. אני גם חושב שאוסמוזה הפוכה זה איזושהי פשרה סבירה. זאת אומרת, לא משהו זה דרסטי, סינון אבל טוב, כן, זה כן. סינון טוב לפחות, כל הזה, כן, אבל במים של אסמוזה הפוכה, יש לי קנקן בבית, אני ממלא אותו מאסמוזה הפוכה, ואני מוסיף שם את הפקק שלי, זה הכל. יפה. ובנוגע לשאלה שכתבתם בצ'אט בנוגע להפרדת צריכת מי הויטה X5 בין צריכה של תוספי תזונה או תרופות מרשם, אין בעיה, אתם יכולים לצרוך את זה אין שום במקביל, בעיה, אין שום בעיה. שום בעיה. האם יש איזה שהן נסיגות בריאותיות, זאת אומרת סוג של החמרה בסימפטומים ומצבים כחלק מתהליך ההחלמה כשצורכים את המים? יכול להיות בהתחלה, כן, יכול להיות, אבל כל בן אדם צריך לדעת, גוף שהוא חולה הרבה זמן, הוא יתרגל לזה, טוב לו. הוא אמר וואלה, ככה אני כן. וזהו, גוף שלנו הוא עצלן, כן? וברגע שאתה מתחיל להבריא, יהיה לך קצת קשה. אבל ברגע שאתה תרגיש את זה, זה הסימן שהולך לכיוון הטוב, כן. אתה מעולה. פוגע בגוף, כשאתה מרפא אותו, אתה פוגע בו, זה הכל. האם היית ממליץ לפוגשי סרטן או חולים אונקולוגיים לקחת מינון של 2 פקקים ביום, כאילו 4 פקקים ביום למעשה? אפשר לקחת 4 פקקים ביום, רק בבקשה, אם אתם עושים את הפעולות שנותנים לכם בבתי חולים, המים הם לא יכולים להתנגד לרעלים האלו. זה יותר מדי, אני מדבר על התרפיה, כן? כן, כימותרפיה, כן. כן, לא רציתי להגיד את שזה, המילה, כן. שזה ממש חזק. זה רעל מאוד חזק, וזה בטוח שמים יעזרו לגוף, כן? היו להם מקרים ששותים את המים ומקבלים את הכימותרפיה, אז אין נשירת שיער, כן? ובן אדם מרגיש טוב. עוד פעם, אבל לא יודע, זה מקרה, זה דבר רגיש מאוד, כן, רגיש מה מאוד. לגבי טיפול ביולוגי? זה יכול להתנגש? זה יכול לסייע? איזה טיפול ביולוגי? מה זה טיפול ביולוגי? טיפול כימותרפי זה חומרים שהם כימיים. כימותרפיה ביולוגית? אוקיי, חבר'ה, נגדיר את זה חבר'ה, ככה, אסור לי לדבר כימותרפיה. על זה, אבל תקראו מה כותבים על זה באירופה ובארצות הברית, כן? ממש על בקיצור, הכימותרפיה ביולוגית. תסתכלו מה כותבים שם. חלילה ואיך אומרים, וחס. די לחכימא ברמיזה, נתנו לזה שם יפה, תחקרו. האם המים מתנגשים עם צריכה של גלוטטיון? לא יודע, לא בדקתי. האם של זה מתנגש גלוטן, עם אירועים, נגיד, זאת אומרת, אם עכשיו עשינו איזשהו אירוע, אם יש איזושהי התנגשות? הרואין? כאילו עירוי, לנרקומן? עירוי אה, IV דריפינג. כאילו הזרקה לווריד של ויטמינים ומינרלים או נוזלים לגוף באופן כללי. אם זה מתנגד? אם זה מתנגש, אם זה מפריע, לא, זה לא מפריע, מה, למה? לא מפריע, לא הכל מפריע שום בסדר. דבר. אפילו יש לי מישהו עם בעיה בכליות שעושים פעם בשבועיים את הניקוי של הדם, כן, את דיאליזה. הדיאליזה, כן, את הדיאליזה. בן אדם התחיל לקחת
אחרי 3 חודשים הוא נראה אחרת, כן? הוא כבר יש לו מראה אחר, כן? אז זאת אומרת שיש שם איזשהו ניקוי, אפילו שבן אדם הזה הוא... יש ערך לחולי כליות באמת בצריכת המים? יכול לסייע? מאוד, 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 ברמת מאוד. תפקודי כליות? כן, אני אגיד, תשמע, זה חשוב. אני אגיד יותר, אני אגיד גם אבנים בכיס המרה, מישהו שותה את זה, לא יהיה לו. וואו, אבנים, זה לא כאילו יהיה לו. ממש אבנים. בכיס תשמע, המרה, כן. תשמע, זה כן. בשורה מטורפת, ממש, וגם זה- אבל מדהים. זה אני עשיתי עוד עם מים קודמים שלי עוד לפני 20 שנה. אתה נותן בקבוק, בן אדם שותה, התחילו כאבים. אתה מגיע, עושים צילום, וואלה, אבנים בכיס המרה, להוריד את הכיס המרה. אני אומר, בבקשה, קח בקבוק, תסבול שבוע, אחרי שבוע אין כאבים. זהו. אז מדהים. מצידי זה הדבר הכי פשוט, כן? טוב, יפה. אוקיי, בוא נראה אם יש אישה בהיריון שמתחילה לשתות, עוברת שלב ניקוי רעלים, ופתאום זה יכול קצת להפחיד אותה, כי אין ניסיון. לא הבנתי את השאלה כל כך, אבל לא, לא, בוא... אני מבין. אני הבנתי את השאלה. קודם כל, אוקיי, אישה בהיריון היא מאוד חזקה. מאוד אוקיי. חזקה. אפילו שיתחיל ניקוי רעלים, היא לא תרגיש את זה אפילו. היא סובלת כל כך הרבה שהיא לא תרגיש את זה אפילו, אז זה טוב. Mhm. זה טוב. אז זה מסייע. בקיצור, כן. לקחת בהיריון, בטח זה בסדר, שלקחת. זה מועיל. אולי אה, להתחיל, אם אישה מפחדת, אם משהו כזה, אז להתחיל לא מפקק, מחצי פקק, כן? לאט כן. לאט להגיע לזה. אבל זה מאוד עוזר, כי יש הפרשות של העובר שגודל. הגוף עובד פי 2, יותר מפי 2, כן? צריך לנקות אותו. זה ייתן... הנה, דיברתי נראה לי איתך על הבעיה של היציות אצל מבוגרים, כן? או, יפה. זהו, בבקשה, אין בעיה הזו, אחרי חודש, חודשיים, כן, 3, אין בעיה כזו, הבן אז אדם, מי שסובל באמת מבעיה של יציאות, תתחילו לקחת את המים לאורך זמן, זה פשוט, זה יפתור את הבעיה. נכון, נכון, בתוך חודש כבר הראו את זה, כן, וזה לא, יש לך... וזה לא ממכר, כן, כמו מהמם. תרופות, זהו. מעולה, מעולה. האם כן. יש לך ניסיון או שמעת על שיפור ראייה, אנשים שצרכו את המים? יש שיפור, יש, כן, אבל זה לוקח המון זמן, כי הכלי דם פה מאוד קטנים, עד שזה מגיע, עד שזה, כן, אבל כעיקרון, כן, יש עדויות כאלו. קצת אוקיי. יש שיפור. זאת אומרת שצריך להתמיד, לקחת את זה איזה חצי שנה, משהו כזה, כדי... לא, לא חצי שנה, שנה אולי, שנה. שנה אפילו. אוקיי. אני בכלל, אני ממליץ לקחת את זה מגיל קטן, מהמם. מגיל קטן, שלא להגיע לכל הבעיות האלה. אתה מבין? לתת מדהים, מדהים, לילדים. מדהים. אוקיי, שואלים פה כמה זמן המים האלה בעצם קיימים, אז אנחנו יודעים שבגרסה הקודמת של ה-3D הם קיימים כבר 20 שנה בערך, משהו כזה, יותר מ-20 שנה, נראה לי, יותר מ-20 שנה. הראשון 2003 היה לי ניסוי ראשון, כן? ניסוי כאילו הקליני, ניסוי קליני, 2003. וגם לא דיברנו על זה שעשינו ניסוי קליני עם הרפס איברי מין. הצלחה מעל 85%. וואו, היום מדהים. אין תרופה היום לזה, כן? אין טיפול לזה היום. תראה, היות וה-5D, זאת אומרת הגרסה העכשווית עכשיו, כשאנחנו מדברים על 5D, אז אנחנו יותר מדברים על חיבור למקור, חיבור לבריאה, חיבור כן. לקדוש ברוך הוא, כל אחד שיקח את זה לאן שהוא רוצה. האם זה יכול לשפר לנו פתיחה של עין שלישית? האם זה יכול להקל על חרדות, על דיכאון, על נושאים שהם יותר נפשיים, זה לא חלומות? נפשי. זה לא, תראה, זה לא כל כך נפשי. ברגע שהגוף שלך נקי, נימים נקיים, ואתה נושם, וחמצן מגיע לכל, בגוף, קודם כל, שבן אדם קל לו לנשום, הוא גם יותר שמח. אני רואה אנשים יותר שמחים, וזה בטוח שזה יעזור. בטוח, כי כל הבעיות האלו, בן אדם לא מרגיש כאבים, אבל גוף סובל, ובגלל זה יש לך דיכאון וכל הדברים האלה. בטוח שזה עוזר. מה לגבי קמטים? קמטים, כן, תלוי באיזה מצב זה, אני לא יודע באיזה מצב קמטים, אבל זה מעלה את השכבה, כן? אם להתיז ולמרוח, זה מעלה את השכבה של השומן, מהמם. ואני שמעתי מנשים בגיל מעל 70, כן, שהנפח התחיל לעלות.
וזה מה שיהיה, לכולם, וואו. גם לגברים. גם אחרי גילוח, דרך אגב, כדאי לשים את הספרי, ולא כל מיני אפטר שפטים ששורפים את האור. אז אתה תישאר עם אור כמו תינוק עד גיל 120. אם במקום אפטר שפט תשתמש במים האלו. תשמע, אני כן רואה את זה, כשאני מתגלח ושורף לי אחר כך, אני שם את הספרי וזה מרגיע ממש מהר נכון, נכון. את האור. אז כן. כדאי לעשות את זה. אגב, משהו מעניין, היום בבוקר שיתפה איתי איזושהי לקוחה, היא עבדה עם הייטרקר על קמטים Mhm. במשך 3 חודשים, וראינו שינויים מטורפים, תיכנסו לקהילה, אני אשים שם את התמונות, אבל נראה לי שאולי אם נעשה, זה מעניין אולי לעשות איזשהו שילוב באמת עם המים, בנוסף להייטרקר, לראות אולי התהליך מואץ, שזה משהו שאולי מי יכול שרוצה להיות. שיבדוק, זה נורא מעניין, אנחנו נעשה כן, את כן, זה. יכול להיות, אבל אני, כעיקרון, כן, אני עם המים, אני יותר נלחם על הבריאות של בן אדם, על הבריאות הפנימי, וכשאתה בריא בפנים, אז נעלמים לך את הכל, גם קמטים, חד גם הכל. משמעית, כן. מסכים איתך לגמרי. מה לגבי איזון הורמונלי, זאת אומרת נשים בגיל המעבר, או נשים וזה שסובלות מחוסר איזון הורמונלי? זה מאוד מקל, כן, בגיל המעבר זה מאוד מקל לנשים, כן, זה עוד ממים קודמים, יש לי ניסיון ענק, כן, אבל אז פה זה צריך לעבוד עוד יותר טוב, אבל זה עובד מאוד יפה. יפה. אבל כדאי להתחיל לפני קצת. כשאישה מתחילה להרגיש את זה, אז להתחיל לשתות. כי, אוקיי. כי אז גוף לא, כל הדבר הזה, גוף פשוט לא מתנקה של אישה, כן? שהוא מהמם. יודע להתנקות ופתאום הוא לא מתנקה, כן? הוא מכין את עצמו. אז כדאי לתת מים בשביל לעזור לו להתנקות. מה לגבי קטרקט, נגיד שיש לנו, זה סוג של חיצוני קצת קטרקט זה בסוף, זה יכול חיצוני, להסתיים? כן, זה היום עושים, זה, איך קוראים לו, נו, לייזר? ניתוח צ'יק צ'אק וזהו. אז אתה אומר אפשר, אבל ניתוח הוא בסדר, כאילו למי שזקוק, אבל ברמת זה העיקרון אני מאוד, יכול להשפריץ לעין את הספרי, נכון? יש לך ניסיון עם זה? שמע, זה בעין, כן, בעין עצמו כמעט ואין נימים שם. אוקיי. אתה מבין? וכל אז אתה... הפסולת שבאה מבפנים, כן? אחר כך לשטוף את זה בחזרה, זה מאוד בעייתי. יותר קל לעשות ניתוח, והיום זה עושים ניתוח, צ'יק צ'אק. אחרי אוקיי. ניתוח, אתה כבר יכול לסגור אותו, להתיז, למרוח קצת, המים ייכנסו לשם, וריפוי הרבה יותר מהר. זאת אומרת, ההחלמה תהיה יותר כן, מהירה. אז אוקיי, אז מים באופן כללי, בגלל שכלי הדם שלנו באזור הם נורא קטנים, הגישה של המים קצת יותר מאותגרת, וזה תהליכים שהם יותר ארוכים. אז מי שסובל, מי שרק בהתחלה, שינסה, שישפריץ כן. לה וינסה לראות מה קורה, ומי שזה מצב אקוטי, אז תעשו את הניתוח ותסיימו עם זה. כי אני אסביר קצת, אנשים, פה זה מדינה חמה, אנשים לא מבינים, כן? העין שלנו, כן, העין שלנו, למה שקצת קר, אז מתחילה לך נזלת, כן? אתה נכנס כי הדמעות, בעזרת הדמעות, גוף מחמם את העין, כי אין שם כלי דם, ואז זה מתחיל לנזול דרך האף. הבנתי. אז פתאום קר יפה. ופתאום יש כאן נוזלת. לא, זה לא שאתה חולה, זה פשוט דמעות יוצאות מפה, כן? חימום של העין. זה בעצם מסביר גם מה שקורה לנו באלרגיה, שהעיניים בעצם, החלקיקים נכנסים, העיניים מתייבשות, מתחילים לייצר קצת יותר יותר, נוזלים, ואז יותר בסוף אנחנו דמעות. מתחילים לנזול כי יש יותר מדי נוזלים. כן, כן, אה, יותר דמעות, כן. כן. וואו, יפה, לא ידעתי את זה, אז הנה, למדתי. ירידה במשקל? חילוף חומרים משתפר. אם אתה אני גם אדווח מפסיק, לכם, בסדר? דברו איתי עוד חודשיים, אני כן, אשמח לדווח. אם אתה גם מפסיק לאכול, זה יעזור, אין מה זה לדבר. בכלל עוזר. כן, כן, כן. מה לגבי נסיגת חניכיים? זהו, נסיגת חניכיים זה המים האלו להיגיינת הפה, זה עשינו הנה את הפה. במשחק, כי שם סיבה זה אותה טריכומנדה, כן? אותה מהמם. טריכומנדה היא מאוד חלשה בתוך הזה, אבל אי אפשר להרוג אותה. מים האלו מייבשים אותם לאט לאט, כן? אז כדאי אז את מי פה לאורך זמן יכולים כן, בהחלט כן, לאורך לסייע. זמן, מי פה לאורך זמן. כן, יכול להיות מה שאני אעשה משהו לגבי... יותר טוב, אבל לא יודע, אוקיי. נראה.
מה לגבי זיכרון, אלצהיימר, יכול לסייע? לא, זה יכול, זה יכול לעצור את ההתפתחות, אבל גם כן זה לוקח חודשים, חודשים, שנה. זה אוקיי. יכול לעצור את לא, אם לפני זה להתחיל לקחת, כן? אם נגיד יש לך במשפחה וזה, ולהתחיל לקחת כבר מגיל 30, אז זה לא יהיה פשוט. ואני כבר ראיתי מקרה אלצהיימר בגיל 30. זאת ראיתי. אומרת, לא, כמו בכל דבר, רפואה מונעת היא הדבר הכי טוב, זאת אומרת, או פעולות מונעות זה בעצם הכי מומלץ לנו. אלצהיימר זה סיבה, זה אותם פרזיטים, טפילים. זה אותם טפילים שפשוט אוכלים את השכבת שומן שמגנת על ההגנה של עצם. זה של הכל, ואיפה העצבים. שהם אכלו, כן, אז זהו, אז אם אתה שותה את זה והם נעלמים, כן, אז אין מי יאכל את זה, וזה יכול לחזור לאט לאט. מה לגבי מניעת עקירה של שן או דלקת בשורש? שן, האם זה מסייע? תראו, אם יש דלקת זה תמיד מסייע, כן? יש לי עכשיו ניסיון, עוד לא חזרה אליי את האישה, כן, שהיו צריכים להכיר לה את השן ולא רצתה לקחת אנטיביוטיקות, כנראה לא לקחה, כן, כי אני נתתי לה את המים ואמרתי להתיז את זה, ממש להתיז, לשטוף את הפה, וזה מאיץ את התהליך הריפוי אחרי עקירת שן, מאוד מאיץ. אוקיי, אז מומלץ לשיניים ברמת העיקרון. ובכלל דלקות באופן כללי. כן, כי כל פצע זה מרפא מאוד מהר, כן? מאוד מהר זה מחזיר לזה. מה לגבי מים של תמי 4? אפשר לדלל את הפקק, מומלץ, לא מומלץ? בטח, עם כל מי שתייה, עם כל מי שתייה, זה לא משנה, כן. עם כל אוקיי. מי שתייה, עם תמי 4, עם תמי 5, כן, מה למה שרוצים. בעצם, למה בעצם לדלל במים ולא לשתות פקק מים ישר? ככה זה פשוט מתפזר יותר מהר. מהמם. אתה מגדיל את הכמות מים, זה יותר קל, זה גם פה לוקח, זה כבר נספג בתוך הפה ובתוך הזה, זה פשוט, זה גם, ה-100 cc ל-10 cc זה כמות כזו טוב, כמות טובה כזו, כן? בדקנו את זה לפי החישובים. אוקיי, אז אנחנו ממש בשאלה האחרונה ואנחנו נסיים, אנחנו לא רוצים לעכב את יגאל יותר מדי. האם הספרי יהיה גם בגרסה של ליטר ולא רק בגרסה הקטנה? אפשר לעשות את זה? אפשר לעשות, אבל איך זה להחזיק בקבוק ליטר קצת לא נוח. ולהדפיס, כן. זה לא נוח, אני יכול לעשות את זה בבקבוק של ליטר, ואחר כך שנגמר אז להוסיף לבקבוק שהיה לכם, כן? לא יודע. אוקיי, בסדר, אז נדבר על זה אחר כך, נראה אולי גם יימצא לזה 300, פתרון. גם 300 זה לא נוח להחזיק זה גם תראו, זה 300 גם, כי הוא גדול. הספרי לא נגמר כל כך מהר, אני משתמש בו כבר 3 שבועות, הוא בקושי הגיע לי לכאן ואני משתמש בו כמעט 3, 4, 5 פעמים ביום. נכון, אה, נכון, לא נגמר מהר, כן. כן. אז אחרי הקירה, רק נדייק את זה, זה פקק של מים למי פה או מים לשתייה? אה. במה להשתמש אחרי הקירה? במים של מי פה או במים לשתייה? לא, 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 במים לאור, במים צריכה אוראלית. כן, בזה, בספרי. דווקא בספרי. בספרי, בספרי, ולא... לא במי ניקוי, כן? וואו, לא למי היגיינה של פה, לא לזה, אלא בספרי נגד פצעים ולאיכות העור. מעולה. טוב, כן. יגאל, אני רוצה להודות לך באמת על כל הזמן שהקדשת לנו, זה באמת נורא חשוב, היו המון שאלות, ותודה על הזמן ועל הסבלנות, ואם יש משהו שאתה רוצה לתת עוד איזשהו טיפ לקהל שלנו, אתה מוזמן, ואנחנו נסגור את הזום הזה. אני ממש מכבד את כל מישהו התחבר אלינו, כן? ולא, הכל בסדר. יש שאלות, נעשה עוד פעם, כן? היו שאלות, נעשה עוד פעם. בסדר גמור. אז תודה רבה לכולם על הזמן שהקדשתם לנו והצטרפתם, אני מקווה שקיבלתם ערך.
ואנחנו נעלה את ההקלטה הזו אחר כך למי שלא הספיק או רוצה לחזור על החומר, ננסה גם לכתוב, לתמצת את השאלות חזרה באתר, שזה יהיה איזשהו אזור שהכל שם כתוב. אתם מוזמנים לרכוש את המים, את הספרי, את המים גינת הפה פה אצלנו באתר של ביו-הילינג, ביו-הילינג מהמם. co.il. ושאלות אתם יכולים לשאול אצלנו בקבוצת הטלגרם, פשוט תרשמו ביו-הילינג, תעלה לכם הקבוצה, קבוצת הקהילה. ויגאל, המון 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 תודה, ושיהיה לנו ערב מצוין. להתראות תודה לכולם. לכולם. תודה, תודה, להתראות.